סדרה חדשה, סדרה חדשה ולסדרה קוראים אני מאוהבת. בואו נתחיל. וקרתה לי כאן תקלה, אני עשיתי מישהי יפה ותראו מה זה אמור להיות. מה זה אמור להיות? אמא, היום אנחנו הולכים לבית ספר. ברור מאמי, אבל אמא, יום העצמאות, את לא יכולה לעשות את זה. אבל אמא, לא בא לי. קדימה, אנחנו כבר מאחרים. יהו! ליה, לכי מאחורה. מה מאחורה עכשיו, אמא, נו? אמרתי לכי מאחורה, זה מסוכן. אבל אמא, אני בת כבר 11, מה יש לה? אין מה לעשות, לכי. אוף, זה אמא. שתדעי לך, ליה, אני שומעת הכל. אמא, אני גם יכולה לבוא איתכם להסיע איתי לבית ספר? עוד מעט אני צריכה להסיע אותך לגן, אז כן. טוב. לא, אל תשבי מאחורה. למה? ככה, נו, שבי מקדימה, פינו. What the fuck? איך היא נתנה לה? אני מקדימה ואת לא, אני מקדימה ואת לא. די כבר, אל תצעקי על הבת שלי, שמעת? ליה? היי! נו, תביא כבר עוד צוות. חכי, אני אפתח. אמא, חיבוק ונשית. וואי, אני לא יכולה, הידיים שלי מלוכלכות. איזה ידיים, ממש ידיים מלוכלכות. טוב, יאללה, לא צריך את החיבוק שלך, ביי. איזה בית ספר מגניב. וואי, יפה. שלום, את הילדה החדשה? ליה, בא לפה מישהו חדש. כזה בן חתיך, אולי הוא יתאים לך? לי? תביא לי לראות אותו. אבל הוא כל הזמן בוכה בגלל שאין לו חברה. ותראי איך הוא שר יפה. וואו. כן, שר יפה. כאילו, אני לא אוהבת אותו. בראש שלי לי. כאילו, הוא שר לא יפה, אבל הוא נראה ממש יפה. אני אולי אתחבר אליו? אני עדיין לא יודעת. לילי, את כל כך אוהבת את השירים שלו? מה, לא נראה לך? אני אוהבת את השירים שלו, אבל מאוהבת ולא. שלום. היי. זה סימן שאת מאוהבת פה. מישהו מאוהב בי? לא, אף אחד. בוא נשים על הכיסא של רדו הרבה דבק. חלק 2 יצא ממש עכשיו.